אדוני היושב-ראש, תראה, גדי בא לכאן באמת עם כבודם של 15 הקייסים על נושא שהוא נראה נקודתי והוא חשוב, ואם יש מישהו שעובד בשירותי דת בישראל ב-2,000 שקל לחודש, זה גם בושה, זה גם ביזיון למערכת, ואני לא אשתמש במילים בוטות כמו של גדי, למרות שהייתי רוצה, מאיזה שיקולים הדברים האלה לדעתי נובעים, והם לא משיקולים נכונים בוודאי. אני כן רוצה להצטרף לדברים שגדי אמר ונראים קצת כואבים לאנשים, אבל אני מדבר דווקא אלינו, שלא שייכים לקהילה האתיופית, כדי שנבין גם את האמת וגם את איך הקהילה האתיופית מרגישה. היא מרגישה כנטע זר בארץ הזה, כמישהו שנכפה עלינו, שהוא קוץ בתחת בחברה הישראלית, ובוודאי ובוודאי על שירותי הדת שלנו, ואני יודע שאין, אתה עושה פרצוף זה בסדר, אני יודע שאין, קשה להבין את זה, קשה להאמין בזה, קשה להאמין או להבין שאני כחברה, כישראלי, כלבן, מתייחס באופן שהוא שונה וגזעני כלפי אתיופים, כי ברור, אני לא גזען, ואני לא שונה, אף אחד מאיתנו לא גזען, בוודאי, אבל כשאתה תפרוט, שאתה תפרוט את הרגשות ואת ההתייחסויות שלנו כחברה לאנשים האלה, בין אם זה בפרשה המזעזעת של המוהל הזה, שאני אגב הילד שלחתי מכתב לשר הדתות שהבטיח לי שלא רק ייתן על זה תשובה, אלא גם ישעה אותו מתפקידו. וזה שאומרים לי פה, רגע, וזה שאומרים לי פה שהוא חזר לתפקד וחזר לעבוד, ואני לא יודע אם זה נכון, זאת בושה גדולה. עם מוהל בישראל, וזה דוגמה קטנה לדבר הרבה יותר רחב, מרשה לעצמו להתייחס לתינוק כי הוא שייך לקהילה זו או אחרת או בצבע זו או אחר כאיזה בשר ניסוי ובשר תותחים, ואני אשמח לשמוע תשובות על הדברים האלה. זה אומר על הכל, זה אומר על אלימות נגדם ואפליה נגדם מתוך המוסדות, ואני יודע שקשה לנו להבין את זה, כי הרי כולנו חושבים שאנחנו מושלמים ואנחנו חלילה לא גזענים ואנחנו יודעים לקבל ולהכיל את כולם, אבל אנחנו לא, ואני אומר לכם שאנחנו לא, ולכן אם אנחנו נמשיך את ההכחשה הפנימית הזאת, כבוד הרב, ולא נבין שיש פה טעות שעשינו, ולא, הטעות הזאת זה לא שאלינו את אחינו מאתיופיה, זאת זכות. כי אלה אנשים ששמרו את הדת הישראלית ואת בית הישראל, אם מישהו יודע פה מה זה בית הישראל במשך אלפי שנים, שאני לא יודע כמה קהילות עשו את זה בצורה המדוקדקת הזאת. חגגנו לא מזמן את חג הסיגד, שאם מישהו יודע פה מה זה חג הסיגד, מבין מאיפה הוא שואב, מאיפה ההשראה של החג הזה, מגיעה מהמקורות היהודיים. אני לא יודע כמה קהילות לבנות שימרו את הדבר החשוב הזה, אבל זה לא משנה, אני לא בא להטיף מוסר במורשת ומסורת. אני רק רוצה להגיד שאנחנו קודם כל חייבים להסתכל לעצמנו בעיניים, ולפני שאנחנו מצטדקים ומתנצלים ואומרים להם מה פתאום, ועכשיו בשביל עוד תקן אתם בוכים, אנחנו עשינו לכם ככה, או להסתכל על איזה דברים נקודתיים שקידמנו את בת הקהילה האתיופית ההיא לשופטת וטעו לטייס וטעו לסגן אלוף, ולהרגיש שאנחנו תופחים לעצמנו על השכם בגלל שעשינו את הדברים הנקודתיים האלה, להבין שזה לא תיקון, זה להלבין בעיה הרבה יותר גדולה בכמה דברים נקודתיים, שאנחנו באמת עושים לכם טובה שיש לכם שופטת ויש לכם קצין בכיר ויש לכם זה באמת, אז לא, אנחנו לא עושים להם טובה. יהדות אתיופיה לא פחות יהודית ולא פחות ישראלית מאף יהדות אחרת, לא יהדות פולין שיש לי רבע ממנה, לא מרוקו שיש לי חצי ממנה, ולא יהדות בריטניה שזה הרבע האחרון שלי ממנה. היא בדיוק אותו דבר, ואני לא רוצה להגיד בהרבה מקרים אפילו יותר מכל אחד אחר, ועד שאנחנו לא נסתכל לעצמנו בעיניים ונבין שהקהילה הזאת פועלת, ואני מדבר עם הצעירים שלהם, ואני שותף בהרבה מאבקים שלהם, סובלת מאלימות וגזענות ויחס מפלה ומשפיל וגזעני יומיומי, אתם יודעים מה הכי גרוע? כולל מאנשים שחושבים שהם לא כאלה, כי באמת אף אחד לא אוהב להסתכל בעיניים לעצמו ולהגיד אני נוהג בגזענות, אני חלילה רואה בו פחות או יותר מאחר בגלל צבע עור, אבל זה ככה, והם מרגישים את זה. ואני אומר לכם שאם תיכנסו לעומק של הקהילה הזאת, לנבחי הנפש שלהם, ותבינו לא רק מה הם עברו כדי להגיע לכאן, ואף אחד מהקהילות האחרות שלנו לא עברו את המסע שהם עברו כדי להגיע לכאן, אלא מה הם חשים שהם ממשו את החזון הציוני בפועל, ברגל, והגיעו לכאן לארץ המובטחת כדי לנשק את אדמתה, ומגלים שהאדמה לא מנשקת אותם בחזרה, אלא הרבה פעמים יורקת להם בפרצוף. עד שאנחנו לא נבין, אז ישבו פה נציגים מהרבנות ומשרדי הממשלה והמשיכו לתת תירוצים לגדי ולהגיד לו אתה לא צודק, אנחנו עשינו ככה ואנחנו טובים בזה. אנחנו נחשל עד שלא נסתכל קודם כל לעצמנו במראה, לפני שנסתכל להם בלבן של העיניים ובכהה של האור שלהם. ואני קורא לך אדוני היושב ראש במשפט סיכום, הוועדה הזאת
הזאת צריכה לצאת עם החלטות אופרטיביות שיהיו גם נקודתיות לעניין של הקייסים ולשכר המעליב והמשפיל שהם מקבלים על עבודתם, שעבודה שמישהו אחר עושה בצבע אחר מקבל עליה כפול. וגם אני חושב לעשות איזושהי קריאה לדיון אחר שמתייחס לכל ההתייחסות שלנו לקהילת אחינו יוצאי אתיופיה, שהתייחסות שאני כישראלי אומר לך מכל הלב פשוט מתבייש בה. תודה, תודה חבר הכנסת חיליק. תודה רבה.